חג של התאילנדים וגם של הלאוסים. הוא נקרא בננה לוטי. זה מין בצק כזה, כמו שאתם רואים פה, הוא פותח אותו, מטגן אותו, לאחר מכן מוסיף בננות, ממשיך לטגן, מוסיף שוקולד, חלב ממותק או איזשהו קוקוס מתוק, וזהו, וזה טעים מאוד. וזה עולה, אני חושב, how much? 10,000 כיף. אתם שומעים את זה? זה נשמע כאילו מיליונים. 10,000 זה יוצא $1.25. זאת אומרת איזה 4 שקלים. 4 שקלים זה מאוד יקר. בתאילנד זה עולה בדיוק 2 שקלים, פה 4 שקלים. עכשיו הוא חושב את הבננות. Yeah, of course, chocolate. Chocolate, good chocolate. זה היה מספיק. הבנו את העיקרון, ממשיכו קצת טיגון ונגמר הסיפור. העיירה ויאן מתחילה להתעורר לחיים. רואה מה הולך. הכל מלא מסעדות, בתי קפה, אינטרנט. וטיולים פה לאזור.